עכשיו, יכול להיות שאין לך בחירה, וזו שיחה מיותרת, יכול להיות. אבל גם יכול להיות שיש דבר. אתה יודע ככה, יכול להיות שאני... אני טוען. עכשיו אני אגלה לך סוד משהו. גם אם אין לך בחירה, גם אם אין לך בחירה, למרות שמה שאני אגיד, יש לו גם את ההיפוך שלו, אבל גם אם אין לך בחירה, יש דרך להתגבר על אין בחירה. אתה יודע מה, בגדול יש לי בחירה. לא, גם אם אין לך, בוא נלך על אין לך. בוא נלך על אין לך. כן. גם אם אין לך בחירה, גם אם אלוהים בכבודו ובעצמו רוצה שאתה תרגיש משהו מסוים. הגורל רוצה שאתה תרגיש משהו מסוים. אני יכול לגרום לכך שתרגיש משהו אחר, גם אם אלוהים ממש יתאמץ לגרום לך להרגיש משהו, אני יכול לגרום לך להרגיש משהו אחר. איך? כי אתה גם אלוהים. לא, אני אסביר לך איך, אבל אני אסביר לך את הטקטיקה, את האסטרטגיה, okay. על ידי הבנה. זה לא משנה אם יש לך בחירה או אין לך בחירה, זה משנה מה הבנת. ההבנה היא מחייבת את מה שקורה אחריה. תבין ההבנה. עכשיו אתה יכול להגיד, ומי יחליט לי אם אני אבין או לא? כי אני יכול לנסות להבין ולא להבין. זאת אומרת, אלוהים, אין בעיה, אני רוצה שאני אמשיך להיות באחדות שלי. אז הוא ידע שאני לא אבין. אבל אף על פי כן יש טיפה הכי קטנה שאתה כן יכול להבין. אם תבין אותה, אחר כך תבין עוד טיפה, תבין עוד טיפה, תבין עוד טיפה, תבין עוד טיפה, בסוף אתה תכריח את אלוהים, אתה מבין את הכוונה? כשהוא אומר, כשאני מבין... הפוקוס צריך להיות על ההבנה. על ההבנה, לא אכפת לי מה אני חושב, לא אכפת לי מה אני מרגיש, לא אכפת לי מה אני רוצה, לא אכפת לי מה אני עושה, לא אכפת לי איפה אני נמצא. מה אני מבין? להבין, עוד להבין. מה אני לא מבין, איך אני מבין. מה אני לא מבין, איך אני מבין. מה אני לא מבין, איך אני מבין. רק להבין, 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 להבין דברים, וזה מעצמו משנה לך את החוויה. זה נראה הכי לא משנה, כי אתה כאילו עושה הכי פחות שינויים. במקום להתאמץ מה אני חושב, אני כאילו לא, לא אכפת לי מה אני חושב, לא אכפת לי מה אני חושב, רק מה אני מבין, מה אני מבין, מה אני מבין. כאילו, מה זה משנה מה אני מבין? משנה מה אני עושה, משנה מה אני חושב, משנה מה אני מרגיש. לא, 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 לא. הפוך. כל מה שאתה חושב שמשנה זה לא משנה, והדבר היחיד שאתה חושב שהוא לא משנה, הוא משנה. למרות שבאמת הדבר היחיד שאתה חושב שהוא בכלל לא משנה זה כלום, וגם לנסות להבין גם זה משהו. אני אומר, אבל על לנסות להבין, בסוף מוביל אותך החוצה. אתה בסוף, כאילו, אם תנסה להבין את היש, אתה תגיע לאין, ואם תכריח את עצמך להבין את האין, איך אני יכול להבין את האין? אבל אם אתה תכריח את עצמך להבין את האין, אתה תגיע למקום של היש והאין, ואז אתה עכשיו סיימת. עכשיו זה כבר עוד, עכשיו זה כבר חוזר. מה זה שאלה? אנחנו משתמשים במילה להבין. מה אם אני אחר את עצמי, לא להבין, אלא להרגיש? מה שאתה רוצה, רק שיהיה את הסוף. להרגיש את היש ולהרגיש את האין. מה שאתה רוצה. זה לא הבנה שאתה... זה אותו דבר, זה היינו אך. זה היינו אך. אין משמעות, כי להבין ולהרגיש אותו דבר. אני מבין שיש שולחן, אני מרגיש שיש שולחן, אותו דבר. זה... אם לא היית מסוגל להרגיש, לא היית מסוגל להבין. אתה לא מסוגל להבין, אתה לא מסוגל להבין, זה אותו דבר. אתה לא יכול להבין את מה שאתה לא יכול להרגיש, אתה לא יכול להרגיש את מה שאתה לא יכול להבין. זה משולחן בסוף, זה רק מילים שונות לאותו דבר. אבל אני לא חייב, למשל, כמו איליה, שהוא כותב שם בדיונים, לא, הוא מנסה להבין באיזה פורט מסוים. למה אתה כן מוכרח? למה אתה כן מוכרח? כי הוא חלק ממך, יש בתוכך חלק ממנו. יש לי שאלה, שהוא כותב משהו, אתה מבין? תקשיב, הוא כותב משהו, כתב. אתה עכשיו פותח נייר ריק. אתה חובט אותו חוויה שאתה מסתכל על נייר ריק ואתה חובט מה שהוא כותב? אם כן, אתה לא, אתה פטור. אבל אם אתה אומר, לא, כשהוא כותב, זה אני חובט שונה מאשר שאני מסתכל על נייר ריק. אני מסתכל כשאתה בועה באוויר, ואתה קורא את מה שהוא כותב, אתה חובט אותו חוויה? לא. למה לא? כי יש בתוך החלק שלו. יכול להיות שהוא לא מפותח, יכול להיות שזה לא מעניין אותך, יכול להיות שזה לא מעניין. אבל יש בתוכך חלק ממנו. ולמה ברציונל יש בתוכך חלק ממנו? כי אתה הכל. אם אתה עשוי מהכל, אז מחויב שיש בך את הכל. תבין? לא יכול להיות שאני עשוי מהכל, אבל אין בי את הכל. אתה עשוי מהכל, ופה 99% זה כזה ואחוז כזה. אבל חייב שיהיה בך גם טיפה מהשני. ולכן כדי להגיע לשלמות אתה חייב לעבור את כל הסיפור. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? אתה יכול להגיע להתחיל באותה נקודה, אבל אחרי שעברת את כל המסלול. אחרי, אני אחדד עוד יותר. אתה, נגיד, בוא נדבר על X, לא משנה שם, הוא. איך היית מגדיר אותו כבן אדם? בשונה ממך. נגיד, אתה רגשי או שכלי? נגיד לדוגמה. נגיד. בוא נניח, נניח, עכשיו תסתכל. במהות, יש מהות אחת, שממנו אתה נוצר את הרגשי, הוא נוצר שכלי. עכשיו, אתה כל כך רגשי, שאתה לא מבין בכלל מה הוא מסתבך שם. עכשיו,
העניין הוא שכדי שאתה תוכל לצאת מהקיבעון שלך למקום של המוחלט, אתה חייב להיות גם כמוהו, לפחות כמו שאתה כמוך. למה? כי המוחלט הוא רגשי או שכלי, הוא לא זה, או שהוא לא זה ולא זה, או שהוא זה וזה באופן שווה. זאת אומרת, לא יודע, המוחלט הוא לא יותר רגשי מאשר שכלי. זאת אומרת, תמיד את הכוונה. המוחלט הוא 100% שכלי, 100% רגשי, 100% מבין, 100% מרגיש, 100% רוצה, 100% לא רוצה, הוא 100% הכל. או שהוא 100% הכל, או שהוא 100% שום דבר. אבל הוא 100%. תבין? לכן, כדי להגיע לשלמות שלך, אתה חייב להיות גם כמו. מה תגיד? אני אלוהים, אבל אני לא, 100% מבין אותו? אז איך אתה אלוהים? זה לא שאני לא מבין אותו, הבאתי אותו בתור דוגמה. הבנת מה? לא אמרתי שאתה לא מבין אותו, לא בטוח לא מבין. אני אלוהים ואני אוהב את כולם, אז אתה לא אלוהים. אלוהים הוא גם שונא את כולם, לא יכול להיות שאתה רק אוהב את כולם ואתה אלוהים, אין דבר כזה. כן. היה בספר, היה שאלות מיוחדות כאלה. עכשיו, הרבה פעמים היית, נגיד בספר... רגע, זה נושא חדש. תחות אותו, זה קשור. רגע, תמתין, לא משנה, אני רוצה להגיד משהו. לכן, גם כן, רוב האנשים לא... בפרט האנשים הרוחניים, חלק מהם לא אוהבים אותי. למה? כי אני, הקונטרסט גם שלהם. תבין? כי הם, בעניין של אהבה, ואלוהים אוהב את הכל, וזה וזה, אבל זה לא קשור. עכשיו, אני לא מתווכח. אם אחרי אני לא כזה רוחני, שחושב שיש אהבה... לא, אתה נולדת כזה, זה לא מאיים עליך. אתה כבר נולדת כזה, זה לא מאיים עליך. אם היית, אם היה לך כל כך רע בחיים, היית מצליח לאהוב את הכל, ופתאום מישהו אומר לך שתקשיב, אתה גם צריך לסנות הכל, היית מרגיש שאני לא רוצה להיים כזה. שהגענו לאן שהגענו, כן, בדיוק. כן, לא, אבל אתה כבר נולדת כזה, אז אתה אומר בסדר, נו, אז הוא... תבין, אבל אם הייתי עושה את ההיפוך... עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, הם מנסים להגיע למקום של האחד, ולכן אני מאיים על המקום של האחד שלהם, כי אני אומר לך נפרדות, וטוב, ורע, וכל מיני סיפורים, כמו שהיה מישהו, במקרה זה הוא, שאומר, אני סומך על אליעד, שהוא אומר, התבטא פה רוע, ואליעד מעבר לזה. נכון? אבל משהו פספס בסיפור. אבל משהו... לא, אבל מה אתה פספסת בסיפור? אלוהים יש לו גם רוע. אלוהים יכול סתם להרוג מישהו, בלי סיבה אפילו. כאילו... הוא הרג את כולם בסוף. הוא עושה את זה בצורה כזאת שתהיה מעל... אני לא מסכים איתך. לא משנה, לא משנה, שנייה, לא משנה. אני רק אומר, בעיקרון אני בא להגיד שאנשים... בגלל שהם מוגבלים, והם אנשים מזה, אז הם רוצים להגיע לאחדות, ואז אומרים, הנה, אבל הוא לא באחדות, הוא לא זה, לא זה. בסדר, זה לא משנה. כאילו, את המשחק אני מכיר, אתה מבין? אבל זה לא עושה את זה מהר כל כך כמו שכולם, נגיד, לוקח לו כהרבה שלבים ו... לא, זה לא בהכרח, תתפלא. אתה לא יודע, אתה לא נקרא... מאיפה אתה יודע? אני יודע. אתה לא יכול, אתה מאמין, אתה לא מאמין דברים. אתה לא מאמין, אתה לא יודע הכל. כאילו, אתה לא יכול לעשות בדיוק את אותו דבר שלה. תתפלא. אתה יודע מה עלה לי בראש? שאומר, כשאין לי בחירה, כאילו, בן אדם שבאמת אין לו בחירה, איך לא יש לו בחירה? הוא לא מתעסק עם זה בכלל, כאילו, עם הדבר הזה. זה לא נכון. למה רובוט לא יכול לדבר על בחירה? מה? רובוט לא יכול לדבר על בחירה? יכול לדבר, הוא אומר לך, אני שלום, עם רובוט, אין לי בחירה. לא, בסדר, אני לא מבין מה שאתה אומר, אני אומר כאילו... אתה לא מבין משהו אחר, כי אם היית קורא את הפרק על הבחירה, היה כתוב שבסופו של תהליך אין הבדל בין יש בחירה לבחירה. אם אתה מבין מה זה בחירה, אתה עדיין בשכל. זה לא שאני אמרתי, אבל... לא, אתה אמרת זה לא מעסיק אותו. אמרת, אם אין לו בחירה, זה לא מעסיק אותו. לא, כאילו, זה לא מעסיק אותו במובן הזה שזה אין הבדל ביניהם, זה לא שאתה הבנתי. אבל אם היית קורא בספר עוד פרק, היית כותב שגם אחרי שאין הבדל, עדיין יש הבדל ביניהם. יש הבדל בכל זאת. טוב, עכשיו אתה רוצה להגיד משהו?